אתה לא, אתה מרגיש נוח עם זה שאתה בא ואומר לצעירים לא להתגייס? לא רק שאני מרגיש נוח עם זה, אני גאה בזה. הצבא הישראלי, רוב רובה של העשייה שלו, היא עשייה של כיבוש אלים, אכזרי, רצחני כנגד העם הפלסטיני. בין אם זה בגדה המערבית הכבושה, בין אם זה במצור על רצועת עזה. סירוב להיות קלגס כובש הוא אות כבוד, הוא לא אות קלון.